הדרך בחימום. בואו נתחיל. אז בואו נגיד בוקר טוב לגוף, או בכל שעה שאנחנו מתחילים להתעמל. נעשה מעגלים של הכתפיים, ננשום עמוק ונעביר לפנים. מצוין. יד למעלה, להתארך, לנשום. אנחנו כופפים ומיישרים את הרגליים. לוקחים ישבן אחורה, סקווט אחורה. איזה כיף להתעמל. איזה כיף להאיר את הגוף. כמה זה חשוב. עוד אחד. וצד שני. להאריך. קודם רק לעמוד ולנשום לתוך הצלעות הצידיות. אנחנו נושמים, מזרימים חמצן נקי, ואז מוסיפים כמה כפיפות קטנות. הרקע שאתם רואים מאחורה זה הים המדהים, הים האגאי, שבכל בוקר כשאני כאן, אני בעצם, הוא מלווה את היום יום שלנו בבית. יופי. אנחנו ממשיכים, ידיים על הירכיים, גב עגול וגב ארוך. אני אעשה את זה מהצד כדי שיהיה לכם ברור מה אני עושה. גב עגול, הבטן לצלעות האחוריות, למלא את הצלעות האחוריות בחמצן, להאריך, זה לדקור ישבן אחורה וקודקוד לפנים. ואז שוב, גב עגול וגב ארוך. נעשה את זה עוד פעם אחת, גב עגול וגב ארוך, ובפעם הבאה ניקח כתף פנימה, כתף פנימה, פנימה עוד פעם אחת ופנימה. נעלה למעלה בגב עגול, גב עגול, וניקח את רגל ימין לפנים. רגל ימין לפנים, רגל שמאל לאחור, נעריך את העקב, נרגיש את הסולאוס, את העקב, נמתח לתוך הרצפה. אנחנו עולים למעלה, דוחפים את העקב וכופפים את הירך. פותחים את כופפי הירך, קבצו חזק את הישבן האחורי ודחפו את עצמכם עוד טיפה קדימה כדי להרגיש את כופפי הירך. כעת נעתיק את המשקל לאחור, אם צריך, ולהאריך את הגוף. אנחנו מרגישים את העקב דוקר קדימה ואת האצבעות אלינו. פלקס חזק. בואו ניקח את הצד השני. עמידת פסיעה. תרגישו את העקב האחורי לתוך הרצפה. אם אתם לא מרגישים אותו, אז פשוט תגדילו את הפיסוק שלכם. אם זה בעזרת להשתמש בכיסא, אם זה פשוט לעשות צעד יותר גדול. יופי, נרים את העקב, נעתיק את המשקל קצת אחורה, ונפתח את כופפי הירך. מעולה, יופי. קבצו חזק את הישבן. רק ככה זה המקום הזה מתעורר, זה האנטגוניסטי. יופי. עכשיו נעתיק את המשקל אחורה ונקדם את הבעונות אלינו, להפנות אותן אלינו. יופי. אז עם הרעש, עם הרוח שמגיעה מהים, אולי אצלכם בבית זה מהמזגן, ועם הציפורים שבחוץ, אנחנו יוצאים לדרך. אירובי, צעידת הבסיס. בואו נלך במקום. אנחנו רוצים להספיק סך הכל 2 סבבים של עבודה על 4 מרכיבי הכושר. אנחנו מתחילים באירובי, קשה. עכשיו,
מה יכול להיות קשה באירובי? בעיקר הסיבולת, הנשימה. אז אם אתם מרגישים שאתם יכולים להוציא מילים תוך כדי הצעידה שלכם, אז זה סימן שאנחנו עדיין בסדר. אם אתם מרגישים תעוקה בנשימה, אז תעטו. קודם כל תחזרו לצעידת הבסיס. אז אם אפשר להמשיך הלאה, פשוט להמשיך. אם לא, תעשו מנוחה קטנה ותצטרפו. יופי. לפנים. ידיים כמו משולש. משולש. X, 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 X. אני רוצה שתמשכו את המרפקים חזק אחורה. עכשיו, כשאנחנו מוסיפים את הידיים, הן מאיצות את הדופק, וזה בסדר גמור. זו המטרה. לא להיבהל מהמילה הזאת אירובי. אין ברירה, אנחנו צריכים קצת, ולו קצת לאמן את המערכת הקרדיו-וסקולרית, גם אם כולנו די בורחים מזה. זה מאוד חשוב. זה כמעט הכי חשוב, כי זה הסיבולת, זה הלב שלנו, זה הריאות שלנו, זה הנשימה שלנו, זה ישפיע על כל תפקודי היום-יום, במידה זו או אחרת. יופי, אנחנו ממשיכים הצידה, לדקור, מוסיפים, קדימה, צידה, קדימה, צידה, קדימה, צידה. יופי, מעולה. ואם כבר מרגישים קצת אי נוחות זה בסדר, אבל אם הנשימה הופכת להיות קשה, תניחו רגע לידיים, תחזרו לצעידת הבסיס ותמשיכו איתי. יופי. לנשום עמוק, מודעות לנשימה, שאיפה עמוקה, נשיפה. חזרנו קדימה. האיקסים שלנו יורדים למטה ועולים חזרה. אם אתם מרגישים בסדר, עשו לעלות מעל גובה הכתף. ולרדת חזרה. יופי, מעולה. מודעות לנשימה, אנחנו עושים עוד פעמיים כאלה. עולים למעלה. ואחרון. מעולה. צעידת הבסיס, רק ידיים. יופי, יופי. להרים רגליים. עוד קצת, עוד קצת. 8, 7, 6, 5, 4, 3, ידיים מאחור. טיק, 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 טיק. לנסות לדקור את הידיים אחורה. אלכסונים. ואם אתם יכולים, נסו להרחיק את כפות הידיים מהישבן, שלא תיגענה בישבן. אתם מרגישים שזה, כשהידיים מאחורי הגב, זה קצת גורם לנו להפעיל את הבטן? אוקיי, חשוב. מודעות לבטן, לצלעות האחוריות. עוד 4. עוד 3, עוד 2, עוד 1, צעידה בסיס, 8 אחרונים, 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2 ו1. מצוין. יופי, בואו ניקח אוויר רגע. הדופק בום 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 בום, נכון? אחלה, יופי. בואו נרגיע. עוד אחד. ואנחנו עוברים לעבודת כוח. עבודת כוח פלג גוף עליון. אתם לוקחים משקולות או עובדים ללא משקולות. אני רוצה שנשב. אנחנו יושבים על הכיסא. על הקצה הקדמי של הכיסא. למה? תשאלו אותי למה לא בעמידה. אז לא בעמידה מכיוון שכשאנחנו יושבים, אנחנו מייצרים הפרדות טובות יותר בין הגפיים, בין הפלג גוף העליון לרגליים. זאת אומרת שהרגליים לא תשתתפנה. ואז זה מפעיל את כל המייצבים של הבטן הרבה יותר. הם שותפים. יופי. אז אנחנו מתחילים. אנחנו מתחילים מצד לצד. עבודה על הגב שלנו. ודוקרים את התקרה. דוקרים את התקרה. הופ. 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 נפלא. יופי. לדקור את התקרה בכל פעם מחדש. אני רוצה שתרגישו שאתם הולכים לצד ימין, אתם מתקרקעים עם ישבן שמאל. כשאתם הולכים לצד שמאל, מתקרקעים עם ימין. הופ. הופ. יופי. אז יש לנו גם שרירים צידיים בגב, אנחנו רוצים להפעיל אותם. עוד 4. 1. 2. 3, אחרון חביב. 4. נפלא. אז אנחנו מרקיחים את הידיים פנימה ומעלים ימין למעלה, שמאל למעלה, שתיהן. וימין למעלה, שמאל למעלה, שתיהן. מאוד חשוב שנעבוד על הכוח שלנו. תרגילי כוח הם חשובים לתפקוד היומיומי שלנו, כי אנחנו מאבדים מסת שריר באופן קבוע. ואם אנחנו לא נשמר אותה, בעצם היא תרד. עכשיו, לעתים אנחנו פוגשים את עצמנו עם הרבה כאבים, כאבי ברכיים, כאבים בגב, כן? סוגי כאבים שונים. ובעצם, כאילו אנחנו קפץ עלינו איזה כאב. אז זה לא כל כך ככה שזה קופץ, זה תהליך שאנחנו לא תמיד מרגישים אותו, אבל הוא קורה כל הזמן בגוף, של ירידה בכוח שלנו כתוצאה מדלדול של השרירים. אז אנחנו חייבים לעבוד עליהם כדי לשמר אותם. יופי, אנחנו נשארים למעלה, נשארים. לפתוח, ואם המשקולת גדולה לכם, אין בעיה להחליף אותה. לקחת משקולת יותר קטנה, או לעבוד רגע ללא משקולות. להאריך. כפיפה, להאריך. שימו לב באיזה גובה אתם עובדים עם הידיים, נכון? כך שאין לכם מתח בעורף, מתחת לקו הכתף. יופי. עוד אחד. אנחנו ממשיכים. זה הולך ככה. ימין, הופ, אין זאפ, הפ, שתיהן ביחד. וימין, ושמאל, ואין זאפ, ביחד. 1, 1, יחד.
אחרון חביב, יופי. חת, חת ויחד. נשארנו פה למעלה. פנימה, חוצה. ימין, סוגר כמו חלון. חלון. פעם תריס ימין, פעם תריס שמאל, פעם שתיהן. שניהם. שניים. בו זמנית. בואו נעשה עוד אחד כזה. הוא והוא. טווחים בטוחים. לפתוח רק עד היכן שבזווית העיניים אנחנו רואים. מרימים למעלה. 8, 7, 6, 5, 4, 3, הידיים עובדות מאוד. 2, עוד 1 ו1. יופי. לאט לאט למטה. לקחת את הידיים ואת הגב מעט לפנים להטות, ואת הידיים טיפ-טיפה אחורה. שימו לב שאין לכם עומס ועל העורף למשל, כן? אם אתם נשארים זקוף, סבירות גבוהה שיש דחיסה של העורף. אז לקחת את הגוף בהטיה לפנים ולקחת את הגב, את הידיים לאחור. יופי. החוצה. החוצה. כפיפה ואישור של האמות. אופ. אופ. על איזה שריר כעת אנחנו עובדים? על השריר של הזרוע. זרוע. 8, 7, 6, 5, מעולה. 4, 3, 2, ואנחנו מזדקפים ועולים למעלה. למעלה. עשו פיסוק רחב, ושימו את המשקולות באזור של הברכיים. כעת משקולת ימין או יד ימין ללא משקולת מניחה, אנחנו כמו עושים איזו תנועה של הרמה, הנפה, הוא עם אלכסון לכיוון שמאל, הוא עם רוטציה, להוציא אוויר לפני התנועה. אני לוקחת אוויר והוא תנועה. רק להקפיד לקחת. אנחנו עובדים רק ביד אחת כרגע. ועוד אחד, כאילו אני מנסה לקחת, להגיע לאיפשהו גבוה בארון שלי. יופי. כעת, צד שני. יד הפוכה, חת. לקחת אוויר. 2. לקחת אוויר. 3. לקחת אוויר. להוציא אותו שנייה לפני. באלכסון למעלה. עוד פעמיים. יופי. הנה האחרון. פוש. מעולה. נחזור לסיבובי כתפיים מאוד איטיים, כמו שעשינו בהתחלה. רק שעכשיו המשמעות של סיבובי הכתפיים היא של העבודה על הטרפזים. אז לאט לאט, והרמבואידים, אז לאט לאט לסובב את הכתפיים, להרגיש את הכובד של המשקולת, לא לעשות את זה מהר, זה שרירים ששם אנחנו רוצים לחזק. ועוד אחד, הוא יופי. תניחו את המשקולות, ואני מבקשת שתעלו לפלנקים. אנחנו עדיין בתרגילי כוח, עושים פלנקים. פלנקים, חיזוק של שרירי הבטן. ידיים או אמות, לפי בחירה, ישבן אחורה, אגן בא קדימה, משקל מעבר לידיים, ואנחנו בכוח של הבטן. רוצים לחזק את הבטן, מאוד חשוב לנו כחלק בלתי נפרד מעבודות הכוח שלנו. מחזקים את הבטן. כל אחד נשאר במנח הפלנק כמה שמתאים לו.
ברגע שאתם מרגישים שזה יותר מדי, אם זה בגלל הידיים שלא דוחפות או התעייפו, אם זה בגלל הבטן, הכל הולך. אתם חוזרים לעמדת המוצא, שהיא גם מתיחה נהדרת לשרירים האחוריים. ועוד פעמיים, בטן. מי שרוצה אתגר בנוסף לעבודת הבטן, אז יכול לנסות בכל פעם לנתק יד אחרת, פעם את ימין, ופעם את שמאל, ומאוד לאט. לא צריך לעשות את זה 20 פעם, מספיק פעמיים או פעם 4 פעמים. פשוט להישאר רגע, זה עובד גם יותר על המייצבים, כמובן על כוח ידיים, לא רק על הבטן, ותחושה מצוינת. למתוח. אני אשמח מאוד שנעשה עוד אחד כזה, עוד רצף אחד, לא מחייב, חברים, לא מחייב, אבל אם אתם מרגישים שזה אפשרי, חשוב. לפני שאתם מנתקים את היד, קודם תקרקעו את היד לתוך המושב, ואז תנתקו את היד, וכמה שיותר לדאוג למרובעות של הגב. יופי, ישבן אחורה, כל הכבוד. נהדר. בואו ננשום כמה נשימות, ונעלה בגב עגול למעלה לשיווי משקל. שיווי משקל שלנו היום הוא על 2. מי שצריך, מחזיק. מי שלא צריך, אז פוקוס לפנים, אנחנו דוקרים את קדמת הרגליים ועולים למעלה. אני אשמח שתעשו את זה 3 פעמים. 1, קודם כל מודעות. אני נותנת הוראה מהמוח ללחיצה של קדמת הרגליים. אם אתם לא מרגישים בטוחים, תחזיקו את הכיסאונת. אפילו את הסד לשנייה, רק כדי להגביר את הביטחון. ובפעם השלישית אני רוצה שנעשה את המעגל הבטוח של הידיים. אז זה לא רק כשאני נשארת למעלה, אני עושה פוקוס. אני כל הזמן מתקיילת, לאורך כל התרגיל. אמרנו 3 פעמים, בפעם השלישית אנחנו עוצרים למעלה. אז בראשון אני כבר מקוילת לפנים, כבר הבטן שלי אסופה, אני מאוד מרוכזת. אני נותנת הוראה לקדמת רגליים שלי לעבוד. ובפעם השלישית אני כבר פשוט מוכנה להישאר שם, כי הגוף נערך מקודם. יופי. בואו ננסה לעשות עוד מעגל בטוח. המעגל ברוורס. נהדר. לנשום, כף מול כף, ונרד לאט. אנחנו מוסיפים עכשיו עבודה של שיווי. ימין עולה קצת יותר גבוה, נפתחת וחוזרת. חזרה, אותה רגל. עולה הכי גבוה שאנחנו יכולים, שמתאים לנו, נפתחת וחוזרת. להוריד, עוד פעמיים. עולה, מתנתקת. אני בוחרת אם אני יכולה להעלות אותה קצת יותר גבוה. פותחים החוצה, חזרה ויורדים. אם אני לא יכולה לעלות לגובה המרבי, אני נשארת פה ונפגשת עם זה. כן? לפתוח, זה מחזק את הקרסול, זה מחזק את הברך, זה עובד בהחלט על שיווי משקל. לא לחשוב שהכי הוא הטוב. בואו ניקח צד שני, רגל שנייה. יופי.
אז ככה, אנחנו ברגל השנייה. להתחיל בקטן. ומי שצריך, נתמך מההתחלה במשענת של הכיסא. אנחנו מרימים אחד, בודקים איך זה. אם אנחנו יכולים לעלות אפילו מבחינת גמישות מפרק ירך, קצת יותר גבוה. פותחים החוצה וסגירה לאט לאט למטה. אפשר להוריד עד הסוף, ואז הגוף קצת נח, ונערכים פעם נוספת. עכשיו, איפה אני שמה את הידיים? איפה שנוח לי. הן יכולות להיות כאן, הן יכולות להיות כאן. איפה שמרגיש לכם נוח. יש לנו עוד פעמיים. אז לבחור, הן יכולות להיות כאן, ואז אני מנסה, כן, לנתק. איפה שאתם מרגישים שזה אפשרי, שזה נותן לכם ביטחון. בואו נעשה את האחרון. אני משחקת עם הידיים כדי לתת לכם את התחושה שבבית שאפשר לבדוק את עצמי. רגע זה מתאים לי, רגע זה, הכל הולך. יופי. אנחנו עוברים לתהליך של הגמישות, חלק האחרון שלנו, והתהליך של הגמישות היום שהכנתי לכם הוא לפלג גוף עליון היום. אז אני שמה את הידיים שלי כאן, על המשענת של הכיסא, ובעצם מה שאני רוצה לעשות זה לפתוח. רובנו יושבים הרבה שעות ביום, והגב שלנו מאוד קעור לפנים, כתפיים שמוטות. אנחנו רוצים לפתוח את האזור הזה. אז אנחנו מתחילים בהישענות למטה. אנחנו רוצים לפתוח את בתי השכי, לנשום עמוק. מזכירה לכם תמיד להיכנס לתנוחה הזאת עם ברכיים רכות, לדקור את הישבן ולשמור על המותנית שלכם, הבטן ספוגה בעדינות לתקרה. אז אני רוצה קודם כל לפתוח, ואיך אתם תדעו שהתהליך הזה מצליח לכם, שאתם שם? צריך להרגיש את המתיחה בבית החזה, באזור של בתי שכי. כל האזור הזה מתחיל לעבוד. עכשיו, אם נגיד יש מישהו בבית שמרגיש שאין לו בעיה עם זה, והוא יכול יותר, אז השלב הבא בתרגיל הזה זה להניח את המרפקים, ולרדת למטה באותו מצב. זה קצת יותר מאתגר, זה פותח גם את מרכז הגב. אני כבר פה מרגישה את אזור השכמות שלי באזור בית החזה. עכשיו, תשאלו אותי כמה זמן להישאר בגמישות. גמישות פחות מ-20 שניות היא לא רלוונטית. כלומר, אם אנחנו נשארים פה עכשיו 5 שניות, זה לא רלוונטי. השריר לא מתרגל. הוא לא עושה את ההליך של הערכה, שזה מה שאנחנו רוצים ממנו. אז ללמוד לפתח סבלנות פה ולהישאר 20 שניות עד 40 שניות ואפילו יותר. אוקיי? יופי. ואנחנו עולים לאט לאט למעלה. סיימנו? סדרה אחת. אנחנו יוצאים לסדרה השנייה. סדרה השנייה, הכוח שלנו יהיה כוח לפלג גוף תחתון. כלומר, אנחנו נצטרך עכשיו את הגומייה. אז תכינו אותה לידכם. יופי. ואני רוצה שעכשיו אנחנו נעשה צעידה צידה. צעד, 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 צעד. צעד, צעד. נסו להרים את הברכיים וללכת כמו סרטן הצידה.
להרגיש שהלהב החיצוני של הכף רגל שלכם הוא זה שמושך אתכם הצידה. עוד קצת. אנחנו מקצרים את התהליך. 2 צעדים הצידה. 1, 2, 1, 2, 1, 2. מוכנים? מוסיפים ידיים. הפ. הצידה. אמרנו שכל אירובי הולך, למה לא? ריקוד נהדר, דיווש על אופניים נהדר. אתם יודעים, לא חייבים אופניים בחוץ. יש אופניים בגינות הכושר, יש רק נייחות, כל דבר. שחייה קצת, הליכה, צעידה בבריכה, נהדרת לאירובי. חשוב לעשות אירובי, לפחות 4 פעמים בשבוע, אפילו 5 דקות. להתחיל מ5 דקות, לעבור ל10 דקות. זה מאזן קלורי, זה עוזר לנו לאזן, זה עוזר לנו לתפקוד מצד לצד. לכן זה כל כך חשוב. לא כדאי לוותר. בטח אם קשה לכם, לרוב, יופי, בו זמנית 2 ידיים, נהדר, יופי, כל הכבוד, נהדר, עוד קצת, ידיים למעלה, כאילו רוצים להוריד משהו מלמעלה, תמשכו את הידיים עם כוח אליכם, להוציא אוויר ולמשוך את הידיים, למשוך, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, צעידה במקום. יופי, עוד קצת. אנחנו עושים סקווטים מצד לצד. סקווט וסקווט וסקווט וסקווט. ידיים יכולות להיות על הירכיים או הצידה או קדימה. בואו נעשה 10 כאלה. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, עוד 1 אחרון ו1. יופי. צעידת בסיס. סיימנו. חלק האירובי שלנו. בואו ננשום, נעמוד. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, נעמוד במקום. נשימה, הדופק קצת מואץ, אנחנו מרגישים את זה לאט לאט. אוויר. זה לא כל כך קורה לנו במשקולות, זה לא כל כך קורה לנו בגמישות. נכון? זה קורה לנו בעיקר כשאנחנו עושים אירובי, כי אנחנו מאיצים את הדופק. יופי. קחו את הגומייה, תקרחו אותה על הירכיים. אפשר לעבוד עם הכיסא, אפשר לעבוד ללא הכיסא, ואני רוצה להמשיך את מה שפיתחתי עכשיו, את המצד לצד,
אנחנו עובדים הצידה. הצידה, עלינו מעלה, הצידה וסגירה. עכשיו, אם אפשר, אל תסגרו חזק מדי את הגומייה, לא צריכה לעצור לכם את הדם. היא צריכה לאפשר לשרירים שלכם לעבוד עם התנגדות, אבל לעשות את זה כך שזה יהיה אפשרי, שהשריר יעבוד ותוכלו לעשות גם איזושהי פעילות, תנועה. כשאנחנו לוקחים את הישבן אחורה, אנחנו מקפידים בכל פעם מחדש שהאגן יעשה את העבודה ולא הברכיים, נכון? סקווט הוא סקווט מהאגן. יופי, אז בפעם הבאה אנחנו נשאר עוד אחד בפיסוק, להישאר בפיסוק. ואני מקבילה את הרגליים, מקפידה פשוט שהן תהיינה מקבילות. אני עושה 4 ניות אחורה. 4, 3, 2, 1, לעלות. לשבת על כיסא קטן. 4, 3, 2, 1, ולעלות. תמיד לקבץ ישבן בסוף התהליך של הסקוט. 3, 4, ולעלות. עוד אחד. אני מקווה שמיישבל, קצת שורף הישבן. 2, 1, ועלייה. אנחנו נשארים לפולס. 4 ספירות סטטיות למטה. 3, 4, עלינו. בספירות האלה אני רוצה שתחשבו על פתיחה ממפרקי הירך את הגומייה. אל תיתנו לה להיות סתמית, אלא תעבדו החוצה. תרגישו את האפקט הזה, שזה ממש בוער. שאתם מתוך המוח שלכם שולטים בגוף, נותנים לו הוראה וזה מגיב שם. 2, 3, 4 ולעלות. זה עובד הרבה יותר באופן משמעותי. כשאני עובדת אוטומטית עם הגוף, אז זה נהדר. אבל כשאני עובדת מהמוח, אני נותנת הוראה לתנועה, בעצם אני מייצרת מצב של הרבה יותר קשרים בין העצב לשריר. ואז יש האפקט הרבה יותר משמעותי של העבודה. 3, 2, 1 ועלינו. כעת דחפו את הרגל החוצה, החוצה והחוצה. אנחנו רוצים לעבוד, אנחנו עוברים לעבוד על המרחיקים של רגל אחת. דחפו את כף הרגל הימנית לתוך האדמה. לתוך האדמה. לא לנסות לעלות גבוה או משהו, פשוט כאילו אנחנו רוצים לעלות על רגל אחת, קצת לשיווי משקל, ולהרגיש את המרחיק. יכול להיות שאפילו אתם מרגישים עכשיו בבית גם את המרחיק של רגל העמידה שלכם. נהדר, כל טוב. אבל התרגיל הזה נועד לשרירים הללו. צד שני. ולדחוף. רק מה שאני רוצה שתקפידו זה שאתם לא זורקים את הגוף שלכם מעבר לרגל, כי בעצם אז זה מגשים את סיפור כאבי הגב. אנחנו רוצים לחזק רגליים, ולכן אנחנו דוחפים את האדמה. דרך אגב, אתם מרגישים קצת התנשפות? בטח, כי זה גם מאיץ את הדופק. כשאנחנו עובדים על כוח, זה גם מעלה את הדופק. יופי. עוד 4, 3, 2, 1, מצוין. קרוס. אנחנו עולים למעלה ועושים קרוס אחורה. קרוס.
רק בצד אחד. קרוס. ידיים, ידיים, ידיים. אין, כל מקום שידיים, ידיים, כל מקום שנוח לכם. יופי. אנחנו רוצים להרגיש חזק את רגל העמידה. אם צריך, דרך אגב, ידיים, גם אפשר לעבוד מאחורי. היום אולי יש לכם איזה, קצת מרגישים פחות יציבים. לעבוד עם הכיסא. אני תומכת בכיסא. 8, 7, 6, 5, קדימה. 3, 2, צד שני, וקרוס. שימו לב שהקרוס שלכם הוא, אני מסדרת את הרגליים תמיד ביחס לגב שלי. כלומר, אף פעם לא לקחת את הגב אחרי הרגליים, כי זה ישחק לנו את הברכיים. אז תמיד לארגן את הרגליים ביחס לגוף. הוראה מאוד מאוד חשובה. יופי. מקווה שאתם מרגישים טוב, ושאתם מרגישים שאתם עובדים, ומרגישים את השרירים בעיקר. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ו1. אנחנו עושים פיסוק די רחב, מפנים במסגרת התרגילי כוח לפלג גוף תחתון. מפנים את כפות הרגליים הפעם טיפ-טיפה החוצה, וכך שכף הרגל תהיה מתחת לקו הברך. כופפים את הרגליים טיפ-טיפה, לא הרבה, ובעצם כל העבודה שאני רוצה שתעשו זה כאילו לנסות לקרוע את הגומיה. אל תחשבו לקחת ברכיים אחורה, לא יודעת. יכול להיות שעשיתם את התרגילים האלה בכל מיני פורמטים, לא לנסות לקחת את הברכיים, אלא לנסות לקרוע את הגומיה לצדדים. עכשיו, לא רואים את התנועה הגדולה, זו תנועה שהיא מאוד עמוקה, כי זה מסובבי הישבן שעובדים פה. בדיוק, יופי. 8, 7, 6, 5, וואו, 4. כאילו הכלום הזה מרגיש נהדר. 3, 2 ו1. כעת. עקב, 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 עקב. בואו ננסה, אם זה מתאים לכם בבית, לא חייבים בו זמנית. 2 עקבים. 2, 3, 4, 5. לטפוח עם העקב למטה. 7 ו8. יופי. וואו, נהדר. לאט לאט אנחנו משחררים את עצמנו. תולים ועוברים לשיווי משקל. אנחנו עושים תרגילים כעת של שיווי משקל, קצת שונים מקודם. שיווי משקל שלנו עכשיו הוא יותר בנושא של העץ. אני רוצה שזה יהיה שיווי משקל דינמי. אז קודם כל אנחנו מעתיקים את המשקל קדימה ואחורה. קדימה ואחורה. עכשיו אני רוצה לאמוד את טווח הפסיעה שלי. אם שמתי ימיני הציר שלי, ועכשיו אני רוצה לאמוד את טווח הפסיעה. אני לא עושה פסיעה גדולה, אני עושה פסיעה כזאת שאני ארגיש שאני יכולה לדחוף עם כף הרגל חזק אחורה. שימו לב, אני יכולה לדחוף, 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 לדחוף. עכשיו, לעשיריות שנייה, אני רוצה גם לדחוף ולהישאר.
יש פה גם תהליך של בלימה וגם תהליך של דחיפה. בואו נשאר רק קדימה. לדחוף. כרית כף הרגל לוחצת את הרצפה כדי לנסות להישאר. אפילו שנייה. מאוד חשוב, דרך אגב, תהליכי בלימה לפעמים הם יותר חשובים משיווי משקל. אם אני הולכת ליפול באיזושהי סיטואציה, יצאתי החוצה, המדרכה לא מסודרת, אני הולכת ליפול. תהליכי בלימה הם מאוד חשובים להבין מה קורה בגוף. ככל שנדע יותר לשלוט בגוף גם בסיטואציה הזו, בעצם נספוג את הנפילה יותר בקלות, או לא נגיע לנפילה. בואו נעשה את אותו דבר אחורה. אז אני דוחפת ודוחפת. פוקוס, להתרכז ברגל שעודפת את הרצפה. היא חזקה, אתם עודפים בכוח. עכשיו, זה נושא גם של ויסות של כוח, נכון? כי אם אני אלחץ חזק מדי, הרגל תעיף אותי קדימה. אבל אנחנו רוצים לעשות שיווי משקל. אז אני מרגישה לאט לאט כמה כוח אני צריכה לדחוף כדי להיות בשיווי. עוד אחד. זה משחק חשוב ונחמד. אם אתם לא מרגישים מההתחלה בטוחים ויציבים בתהליך הזה, אז אפשר לעשות את זה ככה. אני שמה לי את הכיסא ועושה, עכשיו אנחנו מחליפים בכל מקרה רגל. אז אנחנו התחלנו בפסיעה, לאמוד את הטווח פסיעה שלנו קדימה ואחורה. נכון? אמרנו רגל ציר, אצלי עכשיו זה שמאל, רגל ציר היא אחת, אני רוצה בהתאם היא לא זזה, ובהתאם לזה אני לוקחת את הגוף פעם קדימה, פעם אחורה, אבל שוב, איך אני אדע מה זה לאמוד את טווח הפסיעה שלי? אני אראה לכם רגע. אם אני עושה, נכון? אז אני לא. איך אני אדע? בעצם טווח הפסיעה הנכון הוא הטווח שבו אני שומרת על המרובעות של הגב. אז רק לידיעה. אז כך אני בעצם מגיעה למסקנה שהטווח שלי הוא מאוד קטן, ממש קטנצ'יק אולי. וזה בסדר. בואו נתחיל להישאר רק קדימה. וזה משחק כזה. אני דוחפת. אתם יודעים מה זה הכרוז הזה? הוא עובר בכפר ומודיע מתי תהיה הפסקת חשמל ומתי תהיה הפסקת מים. במקרה הזה זה הפסקת מים. כן. יש מים, לרוב האנשים יש מים מוניציפליים ומים מהבאר. אז במקרה הזה הוא מודיע. אוקיי, בואו ניקח את עצמנו אחורה. משהו שבישראל אנחנו לא צריכים להתמודד איתו, כן? הפסקות מים. אלא אם עושים שיפורים. יופי, לדחוף. אני מזכירה כמה לדחוף מהרצפה כדי להישאר בשיווי. אם צריך ידיים, ואם אפשר אפילו לכמה שניות לנתק את הידיים גם מהמושב, זה יהיה נהדר. בואו נעשה עוד פעמיים כאלה. ואפילו הרעיון הוא להישאר לעשיריות שנייה למעלה, בשיווי משקל. אני קוראת לתרגיל הזה שיווי משקל דינמי. זה גם עובד על הבלימה וגם על שיווי משקל. שהוא הכי חשוב לנו לחיי היום-יום. בעצם לתפקוד שלנו. יופי, נהדר. אנחנו ממשיכים הלאה. כמעט, נכון? דבר אחרון שנותר לנו זה מתיחות לפלג גוף תחתון. פלג גוף עליון ראינו,
שם אנחנו עובדים על מתיחות לפלג גוף תחתון. אז אני רוצה שתשבו על חלק הקדמי של הכיסא. כל אחד מכם בודק היכן הוא יכול להרים את הרגל שלו, כן? במעלה הרגל הנגדית. אופטימלי זה להגיע למעל הברך, אבל שוב, אם אתם מגיעים הנה וכרגע משלמים מחיר מאוד כבד בהזדקפות שלכם, כן? כלומר, אתם מגיעים הנה וזה מאוד מאוד, למעשה שווה להוריד קצת את הרגל או לפתוח את הרגל העובדת ולהניח את הרגל קצת יותר נמוך. אנחנו בסך הכל רוצים פה לעשות תהליך מאוד חשוב של הגמשה של מפרק הירך. עכשיו תשאלו אותי מה זה חשוב לי, למה גמישות היא חשובה? קודם כל, גמישות היא שומרת על ההזדקפות שלנו, ראיתם, על פלג גוף עליון פתוח. היא שומרת לנו על מפרקי ירך בטווחי התנועה שלנו. ובמקרה הספציפי הזה, כשאני עובדת על ההגמשה של מפרק הירך, אז בעצם אני מרוויחה את הברך, השרירים של הצידיים של הירך, מושכים את הברך עוד ועוד ומקצרים את האזור הזה. ואז יש בעיות בברכיים, כאבים, משיכה, בעיות בגב תחתון, כי המקום הזה מאוד מאוד מקוצר. ולכן תרגיל כזה פשוט של הנה אני יושבת ומדברת איתכם, הוא א' ב', יושבים מול הטלוויזיה לעשות אותו. בואו נוסיף גם את הגב העליון וננסה לפנות לכיוון הברך ולהוסיף כפיפה מעל הרגל. אנחנו נושמים פה כמה נשימות, גב עגול ועולים מעלה. נסו לשמור על הסנטר רחוק מבית החזה. בואו נעשה עוד אחד כזה. ונעלה לאט לאט למעלה. נפלא. בואו נחליף רגליים. למצוא את המיקום שאתם יכולים להניח בו את הרגל. האם שמתם לב יש אזור אחד יותר ויש אזור אחד יותר פחות? כן, יש צד אחד שעובד יותר וצד אחד פחות. שימו לב, גב עגול. ולהאריך. בואו נעשה את זה עוד פעם אחת. וגב עגול. ולהאריך. לאט לאט נזדקף, נשחרר. יופי. בואו נסיים את השידור, נסיים את התרגול שלנו להיום באיזה נשימה עמוקה, כף מול כף, ועוד נשימה אחת. אני רוצה להגיד לכם תודה שהייתם איתי, כמו בכל הפעמים. מקווה שנהניתם לפחות כמוני. תודה, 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 ויום מקסים.